כן, אלון, אתה, כשאבא שלך היה איתי במיקרופון, בלי שמות, כי זה מקליט. אתה אמרת, מה? אתה לא מאמין לי שאני חושב שאני יוצא למועדון. אמרת שאתה עם חבר X, חבר Y. מה התאריך היום? לא יודע. היום השלישי לשישי, השתחררתי. אוקיי. מה השעה עכשיו? השתחררתי מהכלא. מה השעה עכשיו? עכשיו? 3:15 אמרתם? לא יודע. 2:04. תחמנת את מי? את אבא שלי. וגרמת לי להגיד לו שאתה בא אלינו ואתה לא נותנים לך לצאת לאלנבי. אבל באתי אליכם. ומה? וזהו. ועכשיו מה אתה רוצה לעשות? מה אתה עושה עכשיו? בא לי ללכת לאלנבי ולדפוק את הראש. כן, כי עכשיו מה אמרת שאתה מתדלק? תראה את הבקבוק שלנו מה שאתה כי שותה. עכשיו אני מתדלק. תראה את התווית. בשביל לא לשתות במועדון. תראה את התווית. תראה את התווית, שהוא יראה, הוא לא רואים. שנדי, מה זה? לא שנדי, תקרב. סמירנוב. עכשיו, אתה גרמת לי להבטיח לאבא שלך במיקרופון שאתה רק בא אליי, לא שאתה נוסע לאלנבי. שזה אני אמרתי לו, יש פה מיקרופון, אמרתי לו לא להתלבש, גם לך. רק שהוא לא הבין את זה, ואתה בא ככה. אני אומר לך דוגרי, אם אתה עכשיו הולך לאלנבי, אני ב-2-4 בבוקר מעיר את אבא שלך שיקח אותך. אני לא צוחק איתך, זה מוקלט, וזה מעלה את זה עכשיו לקיק. אז תלך למקום אחר. תלך לאן שאתה רוצה. אם איתן אומר לי, לא רצתי אותו בבית, והוא לא עלה הביתה, ולא ראיתי אור דולק, אני מחייג לאבא שלך, אני לא צוחק. הוא לוקח אחרי זה מונית, אבל לא שווה לך, עדיף לך מתל אביב כבר. כן, אבל כבר 3 בבוקר והוא כבר בבית. עדיף לך מפה כבר. מבת ים לתל אביב, כמה יעלה לו? 80 שקל? כן, 60 שקל. 60 שקל. כיוון אחד. אז אני אומר, הנה, עדות. שמי ירון, אני אומר את זה לאבא של אלון. אני הבטחתי לאבא שלך בצעקות שצעקתי במיקרופון, שדיברנו בסקייפ, הוא לא הולך לתל אביב ולבלות, הוא בא אליי. דיברת איתו משהו שרק אתה אמרת לו? לא, הוא שמע אותי, אבא שלך שמע אותי או לא? שמע אותו. תודה רבה. אני הבנתי מה אבא שלו. טוב, אני מסיים את ההקלטה, אבל לפחות אבא שלך ידע שאני לא שקרן. כמה אחוזים נשאר? ושאני לא התכוונתי ואתה עכשיו אצלי בשכונה. אבל איפה יראה את זה? אבא שלי בקר יכול לראות את זה. אם אני מתצל